יצירה שירה אני הקמתי להקה, שיר מותפלצת כאן קופץ לי, מצייר את המורה שלי. אוהב ופלים לנשנש, מרקוס מילדרו לא מבקש. יש גושים בדייסה של סבתא, דיליה תמיד בבסה. שמי תום גייטס, זהו שמי, אז בואו לשחק איתי. מקווה שאתם מוכנים לתוכנית הגאונית. בתוכנית הגאונית הזאת נגלה אם זכיתי בתג התלמיד הכוכב, נכין פיצות משלנו בקלי קלות ונשיר יחד לצלילי ארוחת הערב בבית הספר. התוכנית הגאונית. המפקחת נמצאת כאן השבוע. הנה 5 הסימנים שלפיהם תוכלו לזהות אם בית הספר שלכם עומד לעבור בדיקה. מספר 5. אב הבית סטן וידא שהרצפה מבריקה, מה שאומר שחייבים להיות זהירים במיוחד במסדרונות. וואו, זה אדיר! כן! מספר 4. המורים כולם נראים ממש חכמים וממש לחוצים. שלום המפקחת. מספר 3. ארוחות בית הספר נהיות בריאות אפילו יותר, ואף אחד לא מקבל צ'יפס. תהיו בטוחים. מספר 2. המון יצירות אומנות של פירות וירקות בריאים מופיעות על הקירות, כולל אחת שלי. אתם מזהים? מספר 1. אפשר לקבל את תג התלמיד הכוכב אם אתה ממש טוב. פנסי הגישה את השיר שלה מוקדם והיא כבר קיבלה תג. אז גם אני עומד לכתוב שיר. הוא הולך להיות ממש טוב. אני רק עדיין לא יודע על מה הוא יהיה. אולי על משהו טעים לארוחת צהריים? אוקיי, בואו נכין בעצמנו פיצה פיתה. אתם תצטרכו ידיים נקיות, פיתה, קצת רוטב עגבניות, הרבה גבינה מגורדת ותבלינים טעימים. ומקל דבק? אנחנו מכינים אוכל. אנחנו ממש לא צריכים דבק. בסדר. מצטער. אוקיי, הבאתם הכל? מעולה. בואו נתחיל בהכנה. קחו את הפיתה ושפכו מעל את רוטב העגבניות. ואז תמרחו אותו ככה. תוסיפו המון גבינה מגורדת, ואז תבזקו את התבלינים הטעימים. הכניסו אותה לתנור עד שהגבינה מותחת לגמרי. זכרו, בקשו ממבוגר לעזור לכם באפייה. והנה לכם. עכשיו אתם יודעים להכין פיצה משלכם, ואתם יכולים לשים אילו תוספות שתרצו. טעים. התוכנית הגאונית. מפקחי בתי הספר הגיעו, ועכשיו אני אמור לשבת ולכתוב את השיר שלי, כדי לזכות בתג הכוכב. אבל דעתי קצת הוסחה, כי... עכשיו משחקים! יש התרגשות אמיתית במרוץ הזה. איזה חרק יעוף אל הניצחון, ומי יהיה זה שיזחל אל קו הסיום במקום האחרון. בחרו בחרק. חרק מספר 1, חרק מספר 2, או חרק מספר 3. בחרתם בחרק? מעולה, בואו נתחיל. והם יוצאים. חרק מספר 1 אף קדימה. תרתי משמע. מה זה? חרק מספר 1 נראה כמו המנצח הצפוי כאן. אוי לא, הוא ראה מנורה. טעות קלאסית של חרק. הרגליים שלו נעלמו, אבל למזלו יש לו עוד 4. וחרק מספר 2 עשה את זה. איזה תותח. וואו, אני לא מאמין. חרק מספר 3 אכל את כל התחרות לארוחת בוקר. האם בחרתם במנצח? כל הכבוד לחרק מספר 3. לא המהיר ביותר, אבל כן הרעב ביותר. ומיד נעבור ועכשיו מציירים! ועכשיו בואו נראה מה יש בקופסה. זאת קופסת אוכל. המון מקום לציורים. נבדוק שהיא ריקה, בלי חטיפים בפנים. כן, אני חושבת שאני יכולה לעשות עם זה משהו. וואו, עכשיו אני ממש מתרגש. בואו נסתכל בקופסת האוכל הזאת. דבר ראשון, אני חייבת לומר, אל תציירו על שום דבר בלי שקיבלתם אישור ממבוגר. קופסת האוכל הזאת עשויה מבד. אז...
אני חושבת שאוכל להשתמש בטוש עמיד במים עליו, או שאולי תוכלו להשתמש גם בטוש מיוחד בשביל בד. עכשיו, אילו זו הייתה קופסת האוכל שלי, הייתי כותבת את השם שלי עליה, או שיהיה סימן כלשהו שבעזרתו אוכל לזהות שהקופסה הזאת שייכת לי. אז אני חושבת שנשאיר מקום באמצע, ואז נוכל לכתוב בו את השם שלנו. אדיר! בואו נתחיל כאן. העט כותב ממש טוב. אם גם אתם משתמשים בעטים עמידים במים, תיזהרו, שלא תצבעו את האצבעות שלכם. אז בציור הזה אני הולכת לקשט מסביב לשטח שלי באמצע. עכשיו אני עומדת להתחיל למלא את העיצוב שלי בקווים מעוגלים כאלו שפשוט ימלאו את השטח. אם אתם לא בטוחים איך הצבע שלכם ייראה, פשוט תעשו בדיקה קטנה לפני שתתחילו לצבוע את הכל. נוסף על כך, מכיוון שקופסת האוכל הזאת היא די ירוקה, כמה מהצבעים השתנו ויראו קצת שונה. הבד די סופג את הצבע. צבעים עמידים במים הם טובים, כי אם היא תרטב, הצבעים אמורים להישאר. אם תשתמשו בצבעי מים, הם עלולים להיעלם. אני אוהבת כשהצהוב נראה כמו ירוק ליים כאן. אז ציירתי רקע עמוס מסביב לכל, אבל אתם לא חייבים לעשות זאת. אתם יכולים לעשות משהו הרבה יותר פשוט. זה די כיף לעשות רקע עמוס. ממש טוב. ואתם מכירים אותי, אני לא יכולה להפסיק לצייר. אהבתי. על הצד, אנסה משהו פשוט יותר. אולי עיצוב עם כמה עיגולים. אפשר להשאיר אותו בשחור לבן אם תרצו. גם ככה הוא נראה מוצלח. על הצד הזה, אולי מישהו יציץ. אני רק אוסיף טיפ-טיפה קישוטים, ובואו נוסיף עוד קצת פרטים כאן. סיימנו! קופסת אוכל מקושטת. יש מקום נחמד כאן לכתוב את השם שלכם. ודאו שכולם ידעו שזאת קופסת האוכל שלכם. התוכנית הגאונית. כתבתי את השיר שלי. עכשיו אני רק צריך להקריא אותו לכל הכיתה ולהרשים את מר פולרמן כל כך שהוא ייתן לי את תג התלמיד הכוכב. זו התוכנית, אכלו לי הצלחה. הנה באה המפקחת. בוקר טוב, המפקחת. המשך, מר פולרמן, תתנהג כאילו אני לא כאן. כן, לא, אין שום בעיה. תמשיך, תום. השיר שלי נקרא בלוז לארוחת הערב. פעמון מצלצל, חדר אוכל, תפילה לי שהאוכל הפעם יהיה פה נורמלי. זה כלל לא מוגזם, כל מה שרוצה זה אוכל טעים ולא אוכל כזה. יש לי בלוז, חדר אוכל, אני מבואס.
תודה. יש לי את כל מה שאני צריכה. כן, תודה לך, אין שום בעיה. אני חושב שזה היה שווה את תג הכוכב. אולי אפילו 2? מר פולרמן? תום גייטס.